בדיח. בדיחה. מה פרעה אמר למשה אחרי יציאת מצרים? נו, מה אומר לו? היה עשר. <laughs> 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 חבר'ה, <laughs> לא יעזור כלום, אנחנו נאמנים לבדיחות שלנו, בלי צחוקים, החיים האלה, לא זזים. <laughs> לא זזים, אנחנו הגענו לשיעור על חירות פסח, ומה שביניהם בחמש דקות. <laughs> <laughs> אנחנו פותחים בסערה עם סיפור אדיר מבית הכלא, אני לא רוצה להגיד פרטים. בדרום הארץ, חבר, ידיד טוב שלי, mm -hmm. יום אחד בא אלגנטיות ואומר לי, ישראל ביום ראשון הוא נכנס לכלא. Mm -hmm. אמרתי לו, אתה נראה לגמרי אלגנטי, נחמד וזה, זה לא נראה שזה משפיע עליך, הוא אומר לי, כן, מה זה, הכל בסדר. אחרי שלושה חודשים אני פוגשתי, יצא לחופשה ראשונה, אני רואה פנים גמורות לחלוטין. Mm -hmm. אומר לי, ישראל, אין לך מושג איזו הרגשה נוראה, כשאתה שומע את הדלת נטרקת מאחריך, טאק, ואתה מבין שזהו זה. אתה איבדת משהו אחד מאוד פשוט, את החירות שלך. הוא באמת איבד את החירות, אתה חושב? את השליטה על החיים. אמרתי לו, מה קרה? יש חברים, יש אוכל, יש צחוקים. הוא אומר, כן, אבל שום דבר לא בשליטה שלך. ולפני כן הוא היה מבסוט, הוא הולך לכלא... לגמרי, חשב שזה חגיגה, וזה בדיוק הסיפור שלנו הערב. האם אנחנו שולטים בחיים שלנו? האם אנחנו בידיים של עצמנו, או שמישהו שולט בנו? זה הנושא שלנו, אנחנו יוצאים לדרך, ערב, צבו, ערב טוב צבי וילור צידון. ערב טוב ישראל! ערב, ערב טוב ומבורך לעם ישראל, ואנחנו ניגש ישר לעניין. בכל דור ודור, בכל יום ויום, חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא היום ממצרים. היציאת מצרים זה מציאה פרטית מהמיצרים וההגבלים שבתוכנו. יש לנו לכל אחד שדים, שזה בעצם התאוות שלנו והמאווים שלנו וכל מיני כאלו שלא מתחברים איתנו, ואנחנו צריכים ללמוד אה, לצאת מהם. במילים פשוטות, המשפט הכי חזק היום בעולם, אני עושה מה שבא לי. אבל השאלה היא, אם אני באמת עושה מה שבא לי, מי אני, מה אני באמת רוצה, אז מסתבר mm -hmm. שבאמת, אין לי באמת... בחירה חופשית לעשות מה שאני רוצה. אני קם בבוקר ואני כאילו לובש מה שאני רוצה, אבל אני בוחר מתוך משהו שהכתיבו לי. סגנון הלבוש של הקצב, של הדור, של התקופה הזאתי. הכל אני בוחר ממה שמישהו קבע בשבילי. החברים שלי, המוזיקה שלי, החשיבה שלי, הטרנדים שלי, הכל מוכתב מבחוץ. אני לא באמת ישבתי עם עצמי, אמרתי, רגע, רגע, בוא נתקלף מכל החיצוניות, מכל מה שהדביקו לי אפילו ההורים שלי והחברים שלי והמורים והמלמדים, ונתחבר למה שאני באמת, וזה בעצם פורים. להשתחרר מכל מה שזה פסח, לא פסח, אני. פסח, פסח, פסח. Oh, אה, פסח. פסח. פסח, זה מה שפסח, להשתחרר מכל מה שלא אני באמת, מכל מה שהדביקו לי, mm -hmm. ולעשות את מה שאני באמת רוצה. איך אני עושה את זה? איך אני רוצה? עושה את זה? אז באמת, האמת האמיתית היא שזה קצת מבלבל. כי במהלך הזמן... הדברים שהדביקו לנו, החברה, הקצב, המודה, כל מה שסביבנו, הוא כל כך חזק שלפעמים זה מבלבל וגורם לנו לא לחשוב שזה מה שאנחנו בעצמנו. Mm -hmm. אבל אם אנחנו באמת רוצים להיות נאמנים ולעשות מה שאנחנו באמת רוצים, אז צריכים להיות קשובים להוראות היצרן שלנו. מי שבאמת יודע מה טוב לנו, מה אנחנו באמת רוצים לעשות, ומה עושה לנו באמת טוב, זה מי שיצר את המוצר הזה שנקרא אני. וזה אומר לקבל החלטה פשוטה. לא דרמטית, לא שינויים גדולים, אבל מהיום אלוקים, אתה המורה שלי. אני מקשיב לך בתור מי שהכי מבין בי, ויודע להנחות אותי מה אני באמת רוצה, ומה נדמה לי שאני רוצה, אבל זה כל מי שסביבי, חוץ מבאמת אני. אז אם אנחנו מנסים לקפל את זה למסר של משפט אחד, נכון. מקבלים החלטה להיות קשובים לבורא שברא אותי, שמבין הכי טוב בעולם, מה טוב לי. לא, לא, אינסטגרם? לא לאינסטגרם, לא לאלוקי האינסטגרם, לא לאלוקי הפייסבוק, <laughs> לאלוקי השמיים והארץ, לאלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי, תאמינו לי, הקשבה למלך הבריאה אין בה אכזבה. אין בה אכזבה, היא נותנת לך את התחושה, כן, זה אני, זה אני האמיתי השלם. אז חבר'ה, לא צריכים דרמות, לא צריכים לרוץ לבית הכנסת ולהסתגר שם חודשיים, צריך לקבל החלטה עקרונית, אנחנו... מתחילים להיות קשובים בקטנות, בדקות, למסר של אלוקים, ואז נחוש באמת חירות אמיתית. זה מה שאתה אומר, נשמה שבראת בי טהורה, יהיה הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה טהורה. בואו נתחבר אל עצמנו, לנשמה שלנו הטהורה, לדברים הטהורים, לעצר הטוב שלנו, ובעזרת השם נהיה בני חורים. אתה אתה בני חורים, בן חורים, אתה אתה בני חורים, בני חורים. אוהב אתכם. אוהב אתכם חברים. <coughs> תירשמו, תעשו לייק, תפיצו לחברים שלכם. ויאללה בואו נצא לחירות אמיתית חברים בכל יום ויום.